הקצה, או מה שעדיף ויותר טוב, איתנו כאן באוזנבר בתל אביב עם מסיבת הקצה, מסיבת ההופעות הראשונה של הקצה שחוגגת ככה בקטנה את השנה הראשונה שלנו באוויר. יש כאן צוות אדיר וענק ומדהים שמרים את האירוע הזה פה. אנחנו לא ניתן עכשיו את הרשימה המלאה, אבל אנחנו רוצים להתחיל ללא דיחוי עם ההופעה הראשונה של הערב. יש עוד המון המון כאלה הופעות שיהיו בפינג פונג בין הבמה המרכזית כאן באוזנבר לבין הבר של האוזנבר. וההופעה הראשונה הערב, איש רוטייפס, אחד הלייבלים הכי מדהימים שצמחו כאן בארץ בשנות קיומנו, ריג'ויסר. תסכימו ללוות אותנו בג'יגל הקטר שכתבנו לפני שהומצא האינטרנט, לפני שהומצא האינטרקום, כשהרדיו היה עדיין הפרימוס. לא ידוע לי אם אני קיים. למה? כי אני האיש הקטן מהאינטרנט. לא עשית כבר בכלל לא ידוע לי אם גולשים אליי. סולות, אתה מרבי. אם אני קיים פאקינג ביאביקה.